נעו לכם, כל הכופרים והמתכפרים למיניהם שבאים להרער את האמונה ובאים לומר כל מיני שטויות וכל מיני אבלים וכל מיני, אני יודע, מחקרים כאלה ואחרים על העולם ועל הבריאה ועל ההסתברות ועל האבולוציה ועל הבלבולציה ועל האינסטלציה, בלבולי מוח. דעו לכם רבותיי, שאפילו זה שאומר את זה, שמוציא את זה לאור, הוא לא מאמין בעצמו. הוא בעצמו מבין שזה תזות, שזה עומדנות, שזה בלבולי מוח. זה בא אומר משהו והוא בא וסותר את דבריו. ואתם לא מבינים כמה תזות היו על בריאת העולם. כמו שתמיד אני אומר לכם שהיוונים אמרו שהעולם עומד על שלוש פעילים שעומדים על צו. והוא אמר, בהתחלה אמרו שהעולם בכלל לא עגול. מלא רבותיי מבריאת העולם, מלא משוגעים כמו. וכל פעם הדברים מתבהרים יותר ויותר, כביכול עם התקדמות המדע. וכמו שאני אומר תמיד, המדע מפגר אחרי התורה. מה שחזל אמרו מזמן, בלי כלים, הם אומרים היום, אחרי מרחק של שנות אור, עם הכלים הנכים האלה. התורה שלנו, תורת אמת נתן לנו. הסתכל קודש בריחו באורייתא וברא עלמא. הסתכל הקדוש ברוך הוא בתורה וברא לפיה את העולם. התורה זה המפה של העולם. זה ספר תוכנית של העולם. אדם שמסתכל על תוכנית של בניין, יכול דרך התוכנית להגיד לך כל מה שיהיה בבניין, כי הוא רואה את התוכנית לפניו. מי שרואה את התורה היום יכול לראות את כל הבריאה בתוך התורה כולה. חז"ל ראו את כל הבריאה בתוך התורה. חז"ל ידעו רפואות, ידעו בעלי חיים, ידעו סגולה של כל עץ. חזקיה המלך גנז ספר רפואות. היה להם בספר רפואות תרופה לכל מחלה. אפילו עשב שמחיה מתים.